כשאנחנו מדברים על חזית הצפון, כבר לא מדברים על חזית לבנון, הנושא של הסוריה זה בילטין. ואני מקווה שלסורים יהיה מספיק שכל לא להיכנס. אני לא בטוח שתהיה להם יכולת להגיד לא לחיזבאללה. זה לא חיזבאללה, אלא לבנון וסוריה כחזית צפונית אחת, ו... אני חושב שיש לנו תשובות טובות. מהרגע הראשון ללכת בפרופיל הכי ברף הכי גבוה, הכי עוצמתי, על מנת לסיים כמה שיותר מהר. ואסור שיהיו תמונות כמו שהיו בלבנון השנייה, שאזרחי בירות הלכו לחוף הים, ובתל אביב אנשים ישבו במקלטים. זה לא יהיה. אם תל אביב תהיה, אם אנשים בתל אביב יהיו במקלטים, כל בירות תהיה במקלטים. כן, נועם, דברים נחרצים של שר הביטחון ליברמן, שמגדיר את לבנון וסוריה כחזית אחת. נכון, הוא מגדיר את לבנון וסוריה כחזית אחת, כי זאת הנחת העבודה. ביום שתיפתח חזית מול לבנון או מול סוריה, זה כבר לא תהיה חזית מול אחת המדינות, אלא מול שתי המדינות, מלחמה רב זירתית, ואולי גם אפילו איראן תיכנס למשוואה הזו. ועל רקע הדברים האלה, גורם ביטחוני אומר הרב לערוץ 20, אנחנו ערוכים לעימות רב זירתי בגזרת הצפון. צהל ערוך בצורה מצוינת לעימות הזה, בהנחה ויפתח עימות שכזה. עכשיו, לשאלה שאנחנו כל הזמן דנים בה, האם יש סיכוי שדבר כזה יקרה, התשובה היא כבר, צריך לומר כן. מכיוון שהאמירות שאנחנו שומעים בימים האחרונים, הן אמירות שמעוטטות לצד השני, כנראה שאין מה לעשות, את הרמז אתם לא מבינים, והדבר היחידי שתבינו זה אש ותמרות עשן, ולשם הולכים, זה הכיוון ליטל. על רקע הדברים הללו, בשבוע הבא, כוח גדול אמריקאי נוחת בישראל, חלק ממנו כבר נחת בישראל, ונערכים לתרגיל גדול של ישראל, של צה"ל ושל האמריקאים, שידמה את אותה מלחמה רב-זירתית, כולל תרחיש של נפילות של אלפי טילים על העורף, מהצפון ועד תל אביב, וליברמן לא אומר את הדברים הללו סתם, ליברמן מעביר את המסרים לצד השני, אלה מסרים שמתואמים עם צה"ל, אלה מסרים שמתואמים עם ראש הממשלה, ואלו הדברים שגם נפלו על אוזניו של פוטין בפגישה בין ראש הממשלה כן. לבין נשיא סוריה. השאלה הגדולה, האם פוטין ימתן את הזירה, את הגזרה, או שהוא ייתן להם להמשיך ולייצר את הנשק שלהם, את כן. המפעלים שלהם. ימים מתוחים ומעניינים לפנינו. כן, נועם, תודה רבה לך.